אז שלום לכולם, אני שמחה ומתרגשת להיות כאן. אז נעים מאוד לכולן, שמי מאיה שזר בעוז. היום אנחנו הולכות לדבר על איך להרגיש עוצמתית ושלמה ולשחרר את הקולות שאת לא מספיק טובה. שמי מאיה שזר בעוז ואני מלמדת נשים להרגיש עוצמתיות ולחיות מתוך עונג והנאה, דרך הקשבה לגוף וחיבור לאנרגיה המינית שבתוכנו. ולפני שממש ניכנס לעניינים, לתוך ההרצאה שלנו היום, אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. אתמול לבת שלי, לפני כמה ימים הייתה לבת שלי יום הולדת, אתם יכולים לראות אותה כאן בתמונה, רחלי, והיא מאוד ככה התרגשה להיות במרכז המסיבה, והיינו בגן ושרו לה וסיפרו לה סיפורים ונתנו לה מתנות, ובאמת כשהגענו לרגע של הריקודים, אז הבת שלי כבר לא יכולה לעמוד בהתרגשות, והיא ממש התחילה לבכות. ממש בכי חזק, ככה שצריכה לחבק אותה, וכמובן מרוב התרגשות היא ביקשה ללכת הביתה. ואז אני חיבקתי אותה והאכלתי אותה, ואמרתי לה שזה בסדר, ושגם אני מתרגשת, ושאנחנו מתרגשים ואוהבים אותה. אחד הדברים ששוחחתי איתה אחר כך, היה ששאלתי אותה, מה קרה, למה בכית? והיא אמרה לי, אמא, התרגשתי מאוד. אחר כך היא אמרה לי, לא היה לי נעים שכל כך הרבה אנשים היו בגן וחגגו לי יום הולדת. ואולי בפעם הבאה אני אעשה יום הולדת עם עוד ילדים, ואז התחילה להגיד לי כל מיני שמות של ילדים בגן שהייתה רוצה לעשות איתם יום הולדת. ולמעשה הבנתי שככה לא היה נעים להיות במרכז, היא רצתה קצת להסתתר. ולמה אני מספרת לכם את זה? כי בדיוק לפני יומיים כשהכנתי את הוובינר הזה, אז גם הרגשתי שאני קצת פוחדת, ולא רוצה להיות במרכז, או יותר נכון משקשקת ורגע חוששת האם אני אהיה מספיק טובה, האם אני אצליח להעביר את המסר של איך להיות עוצמתית ושלמה, ולפטר את הקולות האלה שאת לא מספיק טובה. וכאן אני רוצה להעביר לכם מסר חשוב לכולנו, בעצם שכמו שחיבקתי את הבת שלי, ואמרתי לה שהכל בסדר, ככה אני מחבקת את עצמי. הכל בסדר. וככה אני מחבקת גם אתכן וירטואלית, ומעבירה לכן מסר שהכל בסדר, ובדיוק כמו שאתן, ככה זה טוב, או בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב, ושתדעו שאני לא באה לשנות אתכן, ובטח לא באה לחנך אתכם. אנחנו באות יחד ללמוד משהו חדש, או לחזק משהו שקיים כבר בתוכנו. ואתם כמובן מוזמנות לקבל מהמפגש הזה, וירטואלית, כל מה שתרצו לקחת. אין הכרח לקחת הכל, אתם יכולות לבחור לקחת מה שנכון לכם, כי אתם בסופו של דבר יודעות מה הכי טוב עבורכם. ועוד משהו שחשוב לי להגיד בהקשר הזה, שהוובינר הזה מבחינתי הוא שלכם בדיוק כמו שהוא שלי. כלומר, כל מי שבחרה להקדיש זמן, אני מאוד מעריכה את זה, ולכל הכבוד לכם על זה שהחלטתם להקדיש לעצמכם. ואני רוצה שתרגישו שלמרות שאנחנו לא יחד פיזית, אתן חלק מהמפגש הזה, והחלק הכי משמעותי בו הוא אתן. ולכן אם יש לכם איזושהי שאלה, אתם כמובן מוזמנת לכתוב לי אותה. ולפני שנתחיל ממש לדבר על מה שאנחנו רוצים לדבר היום, אני רוצה לעשות אתכם מדיטציה קצרה, שבעצם תעזור לנו רגע להתכוונן למה שאנחנו יכולות לעבור ביחד היום. בואו ניקח ביחד נשימה עמוקה אל הלב, נתיישב בנחת, בכיסא, או קופסה, או מיטה, כל מקום שבו אנחנו יושבות. רק לנשום פנימה בחופשיות. נרגיש איך בכל נשימה, שאיפה האוויר נכנס פנימה, ובכל נשיפה האוויר יוצא החוצה. מרגישו איך הבטן מתנפחת, איך הריאות עולות כלפי מעלה ויורדות בנשיפה. אני מזמינה אותנו רק להתחבר אל הלב שלנו. ולהרגיש את האהבה בלב שלנו.
לתת מקום ומרחב לאהבה שבלב שלנו, שהיא תדריך אותנו במפגש. להרגיש איך הלב נצבע בנו בצבעים של ורוד, של אהבה, והוורוד שוטף את כל הלב, את כל מרכז החזה. אפילו יוצא החוצה אל העולם, כמו מאיר את העולם עם הוורוד. וכעת אני מזמינה אתכם להתחבר אל הרחם, למרכז המיניות והיצירה בגוף שלנו. פשוט להדהד, להרגיש את התדר המיוחד, את הצבע המיוחד הכתום של הרחם. להרגיש גם אותו נובע כמעין מזרקה. פשוט ליהנות מהצבע הזה הכתום של הרחם המכילה והאוהבת. והצבע הוורוד של הלב המואר האוהב. יחד לדמיין שמפל של אור לבן בוהק מאין סוף ממש מגיע ושוטף את כל הגוף שלנו, כל תא ותא בגוף. ממש מקודקוד הראש דרך הפנים, דבר, הבטן, הלב, הריאות, כלפי מטה, לבטן התחתונה, אל הרגליים, עד כפות הרגליים, עד האצבעות, שוטף כל תא ותא בגוף. תרגישו את הלב פתוח, קודקוד פתוח על השמיים, כפות הרגליים על הקרקע, פיתחו את העיניים בזמנכם החופשי. ואיזה כיף שאתם כאן איתי. בואו נמשיך. אז על מה אנחנו הולכות לדבר היום? אז היום אנחנו הולכות לדבר על מהי העוצמה הפנימית שבתוכנו, שקיימת בכל אחת מאיתנו. אנחנו נדבר בהמשך על מהם הגורמים שגורמים לנו להרגיש לא תמיד כאלה עוצמתיות, או אולי דווקא לא מספיק טובות, ואיך אנחנו בעצם מפטרות ומשחררות את הקולות האלה שאומרים לנו שאנחנו לא מספיק טובות, ומאפשרות לעצמנו להרגיש שלמות ועוצמתיות בדיוק כמו שאנחנו. כמו התמונה פה של הילדה שמחבקת את עצמה. אז בואו נתחיל. אז בעצם את המסר הראשון, אני רוצה להשתמש בסיפור האישי שלי כדי להעביר אותו, והוא בעצם המסר הראשון זה שלכל אחת מאיתנו יש עוצמה פנימית נוכחת, שרק מחכה להתגלות. אני אספר קצת ככה רקע קצר עליי. אני אמא לרחלי, נשואה לדניאל. ב9 השנים האחרונות אני מנחה קבוצות של מנהיגות ועוצמה. זה למעשה מה שעשיתי עד שילדתי את הבת שלי. הייתי נוסעת בכל הארץ ומלמדת מנהיגות, חזון, הובלת קמפיינים, עמידה מול קהל ועוד כל מיני דברים מגניבים ומעניינים. ואז ילדתי את הבת שלי והתמסרתי לאימהות. ובעצם 1.5 שנה הייתי איתה בבית, וככה נהניתי באמת מהאימהות. כשחזרתי לעבודה, חזרתי לעבוד עם מורה מדהים ומטפל בשם אור קורן. אצלו למדתי, הייתי תלמידה שלו ואחר כך גם שותפה שלו, ועזרתי לו בעצם להוליד את ההקשבה קוונטית אל העולם, את הדרך שלו. ובאמת בכל מקרה אחרי 1.5 שנה של עבודה משותפת והתלהבות רבה מהעסק שלו, הרגשתי שאני בעצמי לא ממש יוצאת החוצה. ולהפך, הרגשתי שאני לא מממשת את הפוטנציאל שלי, שיש לי יותר להביא לעולם, אבל בסופו של יום הרגשתי חוסר ערך, חוסר מימוש, חוסר משמעות וכישלון.
ובעצם למרות שחיצונית עשיתי המון דברים משמעותיים, הפקנו קורסים בכל רחבי הארץ, הוא יצא עם ההקשבה הקוונטית לחו"ל, כמובן בזכותו ובזכות, איך אומרים, השיווק והניהול שלי, אבל עדיין המקומות האלה של חוסר הערך, למרות שהיו דברים חיצוניים שעשיתי כאמור, בפנים המקומות האלה הכאיבו לי. כי הרגשתי למעשה שאני לא מממשת את עצמי. וכך יצאתי בעצם למסע. המסע היה מסע של ריפוי עצמי, של ריפוי חוסר הערך בתוכי, ובנייה של עוצמה פנימית חדשה בתוכי. ומה שאני הולכת ללמד אתכם כאן זה בעצם מה שעברתי במסע הזה. זאת אומרת, אני מנסה ככה לדבר ולהעביר הלאה כל מה שאני חיה, ולהפך, אני חיה את מה שאני מלמדת. ולכן השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם, אז קודם כל אני רוצה שתכתבו לעצמכם את זה בדפים, זה למה אתם כאן? מה המקום שבו את מרגישה שאת לא בעוצמה שלך? או שעולה איזה קול שאת לא מספיק טובה? גם אם הוא קטן. ועוד רגע אני אתן לכם ממש דקה כדי לכתוב לעצמכם את כל המקומות שבהם את לא מרגישה בעוצמה שלך, או שיש איזשהו קול שאת לא מספיק טובה בו. וזה יכולות להיות באמת כל מיני דוגמאות. למשל, אני לא מרגישה מספיק טובה בעבודה שלי, אני לא מרגישה מספיק מסופקת או טובה בזוגיות שלי, אני לא מרגישה מספיק טובה באימהות שלי או עם הילדים שלי, אני לא מרגישה מספיק טובה מול ההורים שלי, אני לא מרגישה מספיק טובה מול הגוף שלי או מול חיי המין שלי. ואני באמת אשמח שתיקחו את הדקה הקרובה ותכתבו לכם את התשובות שלכם. ואני באמת אחזור לשקף הבא ואתן לכם רגע לכתוב את כל הדברים. טוב, זה מצוין, בואו ניקח עוד חצי דקה. ובעצם השאלה השנייה שאני רוצה שתשאלו את עצמכם, זה איפה אתן מרגישות כן בעוצמה שלכם? ומה הרמה של העוצמה בה אתן מרגישות? ולמה הכוונה? זאת אומרת, אתן יכולות פשוט לסמן מה העוצמה שאתן מרגישות בזוגיות, בעבודה, באימהות, במיניות, במשפחה, בפעילות גופנית, וככה באמת לכתוב לכם בכל אחת מהקטגוריות האלה מה העוצמה שאני מרגישה בה מ-1 עד 10. אז אם למשל אני מרגישה טוב בזוגיות שלי, אז אני אכתוב לי 9-10, או אולי אם אני מרגישה פחות בעוצמה עם הגוף שלי, אז אני יכולה לכתוב לי 5, וכו'. אז שיקחו לכם רגע ותכתבו. ואני כאן איתכם.
לפני שנמשיך, קודם כל אני מקווה שככה אתם מסמנות לכם, ובאמת זה איזושהי תרגיל לעבודה עצמית, שתיקחו אותו גם אחר כך להמשך אם תרצו. ובעצם אני רוצה רגע לדבר על מהי בכלל עוצמה. אז עוצמה לפי ההגדרה ככה שהסתכלתי באינטרנט בוויקיפדיה, זה קודם כל כוח פנימי שקיים בנו. אז עוצמה במונחים פיזיקליים מציינת בעצם את מידת זרימת האנרגיה או שטף האנרגיה שלנו. עכשיו זה כמובן נמדד ביחידות של הספק, לא שזה כרגע רלוונטי לענייננו, אבל אני רוצה להגיד בעצם שקיימים כל מיני סוגים של עוצמה. עוצמת הידע, זאת אומרת הידע שצברנו מהתארים, מהקורסים, עוצמת המנהיגות, היכולת שלנו לסחוף אחרים, עוצמה פוליטית, הנובעת מהיכולת שלנו להשפיע על החלטות של אחרים. אבל היום אני לא רוצה לדבר על כל אלה, אני רוצה לדבר על העוצמה הפנימית שלנו כנשים, זו שמאפשרת לנו להרגיש שלמות, מסופקות, זו שנמצאת בגוף שלנו, זו שנמצאת בלב שלנו, בבטן שלנו, ברחם שלנו. אני רוצה להפריך בעצם כמה מיתוסים לגבי עוצמה. כי לפעמים יש לנו כל מיני מחשבות בראש ודברים שלמדנו, אבל הם לא לגמרי מדויקים או נכונים. אז המיתוס הראשון אומר בעצם שעוצמה, זה לא אומר שאני חייבת להיות חזקה כל הזמן. אתם מכירות את זה שלפעמים אנחנו חזקות ומחזיקות את הכל על הכתפיים שלנו ולא תמיד מבקשות עזרה כי אנחנו חזקות, עד שאנחנו בעצם קורסות. מישהי מכירה את זה מהחיים שלה? כן, אני רואה שכן. אז אני רוצה לשתף אתכם שאני מכירה את זה גם מהמקום שלי. אני אשתף אתכם בשיתוף אישי שבעצם מה שגרם לי להתחבר לגוף ולעוצמה הפנימית שבי, זה שעברתי 3 הפלות. ההפלות היו מבחינתי התעוררות, מה שנקרא wake up call. להתחבר חזרה פנימה אל הרחם שלי, אל מרכז העוצמה בגוף שלי, ולהתחיל להקשיב לה ולהכיר אותה. והיום מה שאני מלמדת להקשיב לגוף ולחיות בעוצמה זה באמת מתוך העוצמה הפנימית הזו של הרחם. ולמה אני משתפת אתכם את זה? כי בעצם באחת ההפלות הייתי כל כך בשליטה וברצון הזה להיות חזקה בכל מצב, שתוך כדי ההפלה עם דימומים חזקים עברנו דירה, עברנו עיר, ואני תוך כדי בדימומים מטורפים. ממשיכה להעביר את הדירה, ממשיכה לעשות דברים, ואפילו מצאתי את עצמי תומכת בעוד אישה שעברה הפלה כמוני. ולמה אני מספרת לכם את כל זה? כי כל כך רציתי להיות חזקה ובסדר, שבעצם לא שחררתי שליטה ולא הסכמתי לקבל עזרה עד שקרסתי. והגוף שלי פשוט קרס והעלה חום, והייתי חייבת לטפל בעצמי. וזה יותר מכל הבהיר לי בחוויה הפנימית שעוצמה אמיתית זה לא להיות חזקה בכל מצב, אלא עוצמה פנימית זה בעצם להיות נוכחת וקשובה לעצמי, ונוכחת בתוכי בכל מצב. וזה הבדל גדול. כשאני מנסה להיות חזקה, אז אני לפעמים מתרחקת מעצמי, ולא קשובה ונוכחת בעוצמה הפנימית שלי. אז בעצם ההזמנה שלנו זה באמת להיות נוכחות וקשובות לעצמנו בתוכנו, וזה בעצם העוצמה הפנימית האמיתית. אני רוצה לדבר על עוד מיתוס קטן שאנחנו ככה אולי מכירות. עוצמה לא אומרת שאני חייבת לצאת החוצה או לעשות פעולה כלשהי. ולפעמים אנחנו עובדות, מטפלות בילדים, רצות, אם יש לנו ככה משימות, וזאת בעצם לא עוצמה, זאת אינרציה. מה שהעולם המערבי הרגיל אותנו הרבה פעמים זה לריצה אחרי הזנב הזה של עצמנו, והעוצמה הפנימית היא בעצם דווקא נובעת מתוך השקט, מתוך העצירה, מתוך הנשימה, מתוך ההקשבה. ולפעמים הרצון שלנו רק לעשות פעולה זה רק כי חייבים או כי זה מה שייתן לנו ערך, אבל רגע אם נעצור, נחווה את העוצמה הפנימית האמיתית מתוך מקום אחר לגמרי. אז זה בעצם המיתוס השני שאני ככה מציינת. והמיתוס השלישי זה בעצם אומר שעוצמה לא חייבת להיות כשאני בנתינה, כי רק אז יש לי ערך. כי הרבה פעמים, אני לא יודעת איך זה אצלכם, אבל אני יודעת שהרבה פעמים אצלי לתת, זה בעצם המצב הטבעי, וכל הזמן להיות בנתינה זה משהו שהוא הייתי בו כל הזמן, וזה כמובן נהדר ונפלא, אבל לפעמים כשאנחנו רק בנתינה בלי קבלה, אז זה לא מאוזן. ולפעמים, הרבה פעמים אני ככה פוגשת נשים שהנתינה היא מתוך זה שרק אז יש לי ערך. כי אם אני לא נותנת, אין לי ערך אחר.
וכאן אני בעצם רוצה לציין את העניין שעוצמה פנימית יכולה להיווצר גם מתוך ההסכמה לקבל, ולאו דווקא מתוך הצורך כל הזמן לתת. ושבעצם קבלה, שלפעמים אולי נתפסת לנו כמשהו שאנחנו חלשים כשאנחנו מקבלים, היא אינה חולשה. היא פשוט האפשרות לשחרר שליטה ולהסכים לקבל ממישהו אחר. זאת בעצם גם עוצמה פנימית אמיתית. עכשיו, אחרי שדיברנו על שלושת המיתוסים האלה, שקצת עושים לנו סדר לגבי מהי משמעות של עוצמה פנימית אמיתית, ולא כזאת של אני כאן, אני קיימת, אני כזה עוצמה שהיא אולי יותר קווית, אז זה בעצם ככה ההתייחסות למיתוסים, ואני רוצה בעצם לשאול אתכם את השאלה השלישית שלנו בדף. מה זה אומר, מהי עוצמה עבורכן? כי למעשה אולי מה שאני הגדרתי עבורי, או מתוך החוויות האישיות שלי, לכל אחת מכן יש את החוויית עוצמה האמיתית שלה. אני רוצה ככה שתסתכלו ותגידו מה זה אומר להיות, ותכתבו, מה זה אומר להיות עצמותית עבורכן. בעצם כשאני בעוצמה, אני מרגישה אני חשה אני יודעת רגע קצת שנתחבר למקום הזה של העוצמה הפנימית שלנו, ואני אשמח שככה תיקחו עוד רגע ותכתבו. ואני כאן איתכם. ותודה יקרות על התשובות המקסימות שאתן כותבות לי. פשוט כיף לקרוא. אוקיי, נמשיך, וכמובן אתם מוזמנות להשאיר את הדפים ולהמשיך למלא, ואני רוצה בעצם רגע לחזור לסיפור האישי שלי ולדבר רגע על המסר השני. מה הם הגורמים שגורמים לנו להרגיש לא תמיד כאלה עוצמתיות ושלמות, לצערנו. וכאן אני רוצה לשתף אתכם שבאמת, למרות שכמו שאמרתי, הייתה לי עבודה שנהניתי ממנה, אבל עדיין הרגשתי שאני לא מוציאה את היותר מתוכי לעולם, ובפנים הרגשתי כבויה. ואני מספרת לכם את זה כי באמת לקח לי זמן לזהות את זה. זאת אומרת, לא ידעתי בדיוק מה עובר עליי, רק הרגשתי שהעוצמה הפנימית שבי, שהייתה קודם לכן בסif תפארתה, לא הייתה קיימת. הרגשתי אחרת, וכמו שאמרתי, בהתחלה לא הבנתי מה אחרת, אבל אחר כך התחלתי לזהות מה אני מרגישה באמת. ובהתחלה אולי חשבתי שזה כעס ותסכול, אבל בפנים עמוק, מתחת לכעס ולתסכול ולעוד כל מיני רגשות, היה חוסר ערך. חוויה של חוסר ערך, חוסר משמעות וחוסר מימוש, כאילו משהו בתוכי רצה לצאת החוצה. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם מכירות את זה, אבל אני מניחה שגם לפעמים יש לנו מצבים שאנחנו מתוסכלות וכועסות, ואולי כואב לנו משהו, ומתחת בפנים זה איזושהי חוויה של חוסר ערך. וזה כמובן לא חייב להיות בעבודה, אבל זה יכול להיות גם מול ההורים, מול הילדים, מול כל מיני מסגרות והזדמנויות. וכל אחת כמובן עם הדרך המקורית שלה לחוות את הדברים. אבל העניין שבסופו של דבר מפעיל אותנו, זה שאנחנו אולי מרגישות שאנחנו לא מספיק טובות. יש שם איזשהו חוסר ערך קטן, או חוסר משמעות ככה קטן או גדול שנמצא שם. ואני רוצה בעצם לדבר על הגורמים שגורמים לנו להרגיש לא תמיד כאלה עוצמתיות, ולא תמיד מספיק טובות. וזה בעצם המסר השני שלנו. והגורמים האלה בעצם
זה יכולים להיות גורמים חיצוניים, כמו סביבה, בית, משפחה, הורים, אבא, אמא, אחים. וכאן אני מזמינה אותך לשים לב, ותכף אנחנו גם נמשיך לעבוד על זה, מי לחש לך על אוזנך, או מי בחוויית החיים שלך נתנו לך להרגיש שאת לא מספיק טובה. אצלי למשל זה היה אבא. למרות שהוא אדם מקסים ונפלא, איכשהו תמיד הוא היה לוקח את הכל, הוא בחרתי בו ככל הנותן לי להרגיש לא מספיק טובה. אמא תמיד הייתה מפרגנת, ואבא איכשהו זה היה תחושה שהוא זה שמחזיק את כובע שאני לא מספיק טובה. אצל מטופלת אחרת שעבדתי איתה למשל, זאת הייתה אמא, שכל הזמן נתנה להרגיש שהיא אשמה ולא בסדר ולא מספיק טובה. אצל אישה אחרת מטופלת שעבדתי איתה זה היה בכלל אח, שאח גדול ממנה שתמיד הקטין אותה ונתן לה להרגיש שהיא לא מספיק טובה. ובכל מקרה, בין אם הגורמים הם חיצוניים, כמו שאני מראה פה, ובין אם הגורמים הם פנימיים, איזושהי חוויה פנימית שלנו שאנחנו לא מספיק טובות, או שאנחנו לא מספיק משהו, אנחנו עוד לא ממש יודעות לשים עליה את האצבע, בכל מקרה, הגורמים האלה נובעים הרבה פעמים מתוך הילדה הפנימית שהיינו. אנחנו אומרים, הילדה שהיינו, בשפה המקצועית קוראים לזה הילדה הפנימית, זה בעצם זה אותה ילדה שאולי אפילו פעם אחת נתנו לה לחוות, או היא לא הרגישה שהיא לא מספיק טובה. ובעצם אותה אנחנו רוצות לרפא. את המקומות הכואבים האלה, אותה אנחנו רוצות לרפא. כי כשאנחנו מרפאות את המקומות האלה בעבר, העוצמה שלנו בהווה ובעתיד גדלה. ואני שוב אחזור על זה, כי זה מבחינתי המשפט של הוובינר הזה, וכשאנחנו מרפאות את המקומות האלה בעבר, מתוך המקומות הכואבים האלה, אנחנו צומחות, והעוצמה שלנו בעתיד ובהווה גדלה. עכשיו זה לא כל כך משנה מה הגורם, כאילו לכל אחת והסיפור שלה, אבל הגורמים האלה קיימים בכולנו. זה מדהים, כי לפני כמה ימים דיברתי עם אישה מקסימה, מטופלת שלי, ואמרה לי, מה, כולם מרגישים באיזשהו שלב, בכולנו יש את זה? כי לפעמים זה נדמה לנו שרק בנו יש את זה, ובבן אדם האחר שהוא נראה לנו גדול ומקסים וחזק ונפלא, אין את זה. אבל למעשה בכל אחד מאיתנו באיזושהי תקופת זמן, המקום הזה של החוסר ערך, של אני לא מספיק טובה, הוא מתעורר. ואיזה יופי שיש לנו את ההזדמנות לעשות אותו ריפוי ולצמוח ממנו. אז בעצם זאת המטרה שלנו. וכאן אני בעצם מגיעה לשאלה הרביעית בדף שלנו. מה הם הגורמים שגרמו לך להרגיש לא מספיק טובה, או לא מספיק בעלת ערך, או לא מספיק בעלת משמעות? ואני אשמח שככה תכתבי אותן. אני ככה ניתן לזה עוד 2 דקות. הדף מבחינתנו סופג הכל, וזה לעינייך בלבד, כמובן שאם תרצי לשתף אותי אחר כך בשמחה. אז זה באמת רגע לתת מרחב לגורמים האלה. איזה יופי, אני רואה פה עכשיו עוברת על התשובות שלכם, זה פשוט מרגש, ממש. בואו ניקח עוד דקה, לכתוב לנו. מי שככה סיימה מוזמנת לכתוב לי פה בצ'אט, אפילו גורם אחד שגרם לך להרגיש ככה פחות טובה, לא מספיק בעלת ערך. אני קוראת את התשובות שלכם ומתרגשת איתכם. אז קודם כל אני מזמינה אתכם להמשיך ולכתוב, אחר כך זה כמובן אפשרי.
ואני רוצה לעבור בעצם למסר השלישי, לחלק השלישי של הערב הזה, על איך אנחנו בעצם מפטרות ומשחררות את הקולות שאומרים לנו שאנחנו לא מספיק טובות, ומאפשרות לעצמנו להרגיש שלמות ועוצמתיות בדיוק כמו שאנחנו. וכאן אני רוצה לתת לכם 3 דרכים עיקריות שאני מכירה לפטר אותן. אחת מהן היא המשמעותית ביותר עבורי. אני מאמינה שאתם מכירות את 3 הדרכים, או אולי את 2 מהן ואת השלישית אנחנו נכיר עכשיו. אבל בעצם המטרה היא רגע להאיר אותם לקראת השנה החדשה באור נוסף, שיאפשר לכם להאיר את האור ואת העוצמה הפנימית שבכם. עכשיו, כשאני אומרת לפטר, אולי זה נשמע קצת ככה אגרסיבי, אז אני לא מתכוונת שהם לא יהיו בכלל, כי בעצם יש מקום לכל הרגשות שלנו ולכל מה שעובר עלינו, אבל הם פחות ישפיעו עלינו ופחות יפעילו אותנו. כמו אני רוצה לתת דוגמה, למשל מידה מסוימת של פחד היא בריאה, היא גורמת לנו לשים לב לזה שאנחנו חוצות את הכביש, גורמת לנו לנקוט בכל מיני אמצעי זהירות עם הילדים שלנו, או באמת שומרת עלינו, אבל ברגע שפחד הוא בעוצמה גבוהה מדי, אז הוא מפעיל אותנו ומשפיע עלינו בכל צעד ושעל, אז זה כבר הופך להיות מעיק ולא מאפשר לנו להתקדם. אז בעצם איך אנחנו מפטרות ומשחררות את הקולות שאומרים לנו שאנחנו לא מספיק טובות? אז בעצם יש 3 דרכים. הדרך הראשונה זה להדחיק את הקולות האלה. כן, אני יודעת שאני אומרת משהו קצת מצחיק, לא שאני מאמינה גדולה בהדחקה, אבל חשוב לי להגיד שזו גם דרך מסוימת להתמודד. וכולנו מדי פעם מדחיקות וממשיכות הלאה. ולמה אני מתכוונת להדחיק? בואו ניתן דוגמה, למשל ילד קטן עד גיל 3 נגיד, אם נגיד ילד אחר לא ירצה לשחק איתו, אז קרוב לוודאי שהוא יעלה ויעשה פרצוף ונעלב ויפקה. וככה, בדיוק כמו שקרה עם הבת שלי, עד שהרגש הזה של העלבון יעבור הלאה. ומה איתנו? מה אם מישהי אחת נגיד תגיד לי, תקשיב לי להדרכה ותגיד וואי, יודעת מה היה ככה ככה. זה בערך אותו דבר כמו להגיד לי שהיא לא רוצה לשחק איתי. אז יש מצב שאני אבלע, אדחיק, ואין שום. במקרה הפחות טוב אני כמובן אדחיק את זה ואמשיך הלאה. וכאן בעצם אני מזמינה אותנו לשים לב, רק לשים לב, לא אומרת לא לעשות את זה, אבל רק לשים לב למקומות שבהם אנחנו מדחיקות. כי בעצם ההדחקה הזאת היא כלי הישרדותי שלנו, והוא באמת מאפשר לנו לשרוד. לא לעצור ולהיעלם בכל פעם שאמרו לנו משהו לא במקום, או בכל פעם שככה קצת ליוו אותנו, אלא באמת להמשיך ולחיות ולשרוד ולהתקדם הלאה. אבל הבעיה עם ההדחקה זה שהיא פוגמת בעוצמה שלנו. היא בעצם אותו מקום מודחק וכואב, הוא כמו בעצם משקולת קטנה בתוך הגוף שלנו. וכל אחת מאיתנו סוחבת כמה וכמה משקולות כאלה, אני בטוחה. כשאני רוצה להתרומם עם העוצמה שלי ולהעלות אותה מעלה כמו כדור פורח, אז אני לא מצליחה, כי כל המקומות שהדחקתי הם כמו משקולות פנימה. ולכן השיטה הזאת מאפשרת לנו לשרוד, אבל לא מאפשרת לנו לחיות ובעוצמה. ולאורך זמן היא בעצם פוגעת ופוגמת בעוצמה שלנו. אז זה בעצם דרך אחת שבעצם אנחנו יכולות להתעלם ולהדחיק, אבל בואו נבדוק רגע את הדרך השנייה. הדרך השנייה היא באמת לפעול מתוך הקולות האלו. ולמה הכוונה? אני אתן לכם גם פה דוגמה. אם מישהו יגיד לי, ירמוז לי נגיד, שאני לא מספיק טובה על איזה משהו, נגיד לקוחה תגיד לי, תקשיבי מאיה, טיפול שלנו לא משהו. אז יכול להיות שאני, או בעלי פתאום יגיד לי משהו, אז אני אגיד לו, אוקיי, אז אולי אני אכעס עליו, או אני אגיד לו שהוא לא בסדר, או הוא לא טוב, או אזרוק את הרפש חזרה. נתתי את הדוגמה עם בעלי, כי עם לקוחה קרוב לוודאי שאני לא אעשה את זה, אולי אני דווקא אפעל במנגנון של ההדחקה. אבל על הבני זוג שלנו ועל האנשים הקרובים שלנו, קל לנו יותר לזרוק את הרפש, או את האשמה, או לשחרר את הקיטור.
ויכול להיות שלרגע אולי אני ארגיש נהדר, כי באמת הוצאתי קיטור והראיתי לו מה זה, כמו שמישהו חותך אותנו בכביש, אבל בעצם בסופו של דבר, גם זה טקטיקה שלאורך זמן היא לא עובדת, כי התחושה שלה לא מספיק טובה, חוסר הערך, אני לא בסדר, אני לא, היא באמת חוזרת. ואז תחושת שכרון הכוח שבפעולה הזאת מתוך הקולות, של הכעס, של להוציא את כל העצבים מתוך הדבר הזה, היא רגעית. ושוב חוזרים הקולות של אני לא מספיק טובה, חסרת ערך, לא בסדר וכו'. עכשיו אני רוצה רק להגיד משהו לגבי כפתור פעולה. כפתור פעולה זה בדיוק כמו כפתור הפעלה. לוחצים והוא פק, מופעל. ואני רוצה לתת לכם דוגמה מצחיקה מהבוקר. בעלי המקסים והאהוב שאל אותי איך המרק שהוא הכין אתמול, אם טעמתי אותו. ואני בלחץ מההדרכה של היום, כי החלפתי חדר וובינארי, ובהתחלה הייתי אמורה לעבוד עם חדר אחר, ואז ראיתי שהוא לא מספיק טוב לי, והחלפתי, וזו פעם ראשונה, והמון דברים וכו' וכו'. ישר קפץ לי הכפתור, וגם ידעתי שהשארתי את המרק בחוץ כמעט כל היום, מחוץ למקרר, ואז מיד קפץ לי הכפתור, אני לא מספיק טובה. מפה לשם התחלתי לתקוף אותו בעדינות, שהוא היה צריך להחזיר את המרק למקרר, ושזה לא בסדר, והוא יודע שאני לחוצה, ולמה ככה ולמה ככה. ואז באיזשהו שלב זה כל כך מצחיק אותי, כי הוא אומר לי, מיוש, את בסדר? לא התכוונתי לתקוף אותך, רק שאלתי אם המרק טעים, כי הכנתי מרק סגול. עכשיו למה אני צוחקת? כי בעצם פשוט הכפתור שלי, של הלא מספיק בסדר, לא מספיק טובה, שכחתי להכניס את המרק למקרר, נלחץ, ואני פעלתי ממנו ישר, התחלתי לתקוף את הבן זוג שלי. וזה, הנה דוגמה קטנה באמת למנגנון ההפעלה שלנו. ואני רוצה לתת לכם עוד דוגמה דווקא ממטופלת שלי, שאישה מקסימה ונפלאה, שאצלה בעצם אימא הייתה גורם לזה כל הזמן היא הרגישה שאימא היא הגורם שגורם לה להרגיש לא מספיק טובה. וגם היום שהיחסים בסדר ושאימא באה אליה, אז גם אם האימא שלה לא אומרת כלום, איך שהיא מתחילה להגיד משהו, הבת כועסת עליה. לא משנה מה, ובעצם תוך כדי הטיפול זיהינו שכפתור ההפעלה פשוט מופעל שם. וכל פעם שהיא אומרת לה משהו, היא פשוט מרגישה את הכפתור הזה, והוא נלחץ ומגיב בכעס. עכשיו, כמובן שזו דרך התמודדות. אנחנו לא חפות ממנה, גם לא אני, זאת אומרת, זו דרך שהיא קיימת. ואני חושבת בעצם אני מזמינה אותנו לחשוב על כל מיני פעמים שבהם הגבנו בכעס, בתסכול, בהאשמה, וזה יכול להיות גם פנימה כלפי עצמנו. אז בעצם זה נותן לנו איזושהי סימן, איזושהי התראה שמנגנון ההפעלה הזה פועל. ופה בעצם יש לנו הזדמנות וזכות ואפשרות בעצם לבחור בדרך השלישית. סוף סוף הגעתי אליה, והיא מבחינתי הדרך המרגשת, רק רגע, היא תעבור לי בשקף, טטם, מה, כן? ובעצם אנחנו מגיעות לדרך הזהב. דרך הזהב היא בעצם נמצאת בדיוק בין להדחיק לבין לפעול. וזה בעצם להקשיב לקולות האלו. עכשיו, כשאני מתכוונת להקשיב לקולות, אני לא מתכוונת לשמוע לאמא שלי שאמרה לי שאני לא מספיק טובה, או לאבא שלי, או לאח שלי, או לא משנה, ולהגיד, זה נכון. לא, ממש לא זה. אבל כשאני מתכוונת להקשיב להם, אני מתכוונת שזה אומר להרגיש את הרגש, או את התחושה בגוף, מבלי שזה אומר שאני הרגש או התחושה. ולמה הכוונה? להקשיב לרגשות, זה אומר להסכים להרגיש חוסר ערך, מבלי שזה אומר שאני חסרת ערך. זאת אומרת, זה אומר לדעת שזה רק מקום בתוכי בגוף שלי שמרגיש חוסר ערך. זה לא כולי, וזה לא מגדיר את מי שאני היום. אני רוצה לתת עוד דוגמה, זה בעצם להקשיב לרגשות, זה להסכים להרגיש חוסר משמעות, מבלי שזה אומר שאני חסרת משמעות, התבלבלה לי פה המילה. וגם כאן, אם אני מרגישה את חוסר המשמעות כקיבוץ בבטן, או כמחנק בגרון, או ככאב כלשהו,
פשוט לתת להם מרחב ומקום להיות. כשאנחנו מאפשרות לרגשות ולתחושות שבגוף שלנו מרחב ומקום, אנחנו כאילו מכילות אותם, אז הן יכולות להשתנות. וזה עיקרון מאוד מאוד חשוב. אותו דבר אגב על כל תחושה או רגש. להסכים להרגיש את תחושת הכישלון מבלי שזה אומר שאני כישלון. זה רק מקום בתוכי, 5%, 10%, 1% שמרגיש תחושת כישלון. וזה בעצם הכלים שעזרו לי, ועדיין עוזרים לי, וכמובן עדיין אני משתמשת בהם, זה לצאת מהמקום הזה של חוסר הערך שהייתי בו, ובעצם לבחור בעוצמה שלי ולפתח את העוצמה שלי. כי בעצם מתוך חוסר הערך שהייתי בו, שהרגשתי שאני לא מביאה שום דבר לעולם, ומה אני אעשה? אבל במקום להדחיק את חוסר הערך הזה, או לפעול ממנו בצורה של כעס, או האשמה, או חיפוש אשמים, פשוט הסכמתי להרגיש אותו בגוף באמת. הסכמתי באמת להרגיש חוסר ערך, חוסר משמעות, כישלון. עכשיו אני יודעת שמה שאני אומרת פה הוא לא הגיוני, כי זה ההיגיון רוצה להדחיק אותם ומהר. אבל בעצם ההקשבה לרגשות האלה ולתחושות הגוף האלה היא זאת שמאפשרת להם לגוף לפנות אותם. ותחשבו שהגוף הוא כמו מכל, וכשרגש אחד הוא בזרימה ואנחנו מקשיבות לו, אז הכל בסדר, אז במכל זורמים המים, אבל שאני פתאום לא מסכימה לתת מקום לחוסר ערך או לחוסר משמעות, או לתחושת כישלון, או לרגש פחד, או לכל דבר אחר, זה כמו איזה רגש תקוע. זה כמו מים שכבר הם לא זורמים, הם עומדים. ומים עומדים הם מסריחים, אז בוא נגיד ככה, המטרה שלנו זה לשחרר, זה להקשיב למקומות האלה בתוכנו, כמו שאמרתי, להקשיב למקומות הכואבים, מבלי שזה אומר שזה אנחנו, מבלי שזה אומר שאני כישלון. טוב, עכשיו השאלה בעצם זה איך אנחנו עושות את זה. וכאן אני רוצה ללמד אתכם תרגיל בהקשבה לגוף. זה תרגיל שאני מלמדת אותו גם בקורס שלי שנקרא אישה שלמה, וזה גם תרגיל שאני הולכת ללמד כאן אתכן, כי אני פשוט רוצה שתצאו מכאן עם תרגיל פרקטי לחיים שלכם. וכאן חשוב לי גם לפרגן לאור קורן המקסים, מורה הדרך שלימד אותי את הכלי הזה, מתוך ההקשבה הקוונטית. וזה כמו שכתוב פה כבר עכשיו, זה נקרא תרגיל הקשבה ב5 צעדים. אז אני מזמינה אתכם קודם כל לבחור את אחד הגורמים שגרמו לכם להרגיש לא מספיק טובות. עכשיו יכול להיות שלכל אחת מאיתנו יש רשימת מכולת, אבל אני מזמינה אתכם לבחור סיטואציה אחת מהחיים. אולי זה מגיל הילדות, אולי זה מגיל הבגרות, אולי זה מאתמול בבוקר, משהו שאתם מרגישות שעדיין מפעיל אתכם, שעדיין מקבץ אתכם, שלא שחררתם אותו ופתחתם אותו וזה איזשהו זיכרון ילדות רחוק, אלא משהו שככה עדיין מהדהד בכם. ואני מזמינה אתכם באמת להעלות את הסיטואציה בהן הרגשתם לא מספיק טובות, שזה בעצם הסעיף הראשון שמסומן לנו כאן. והדבר השני, זה לתת בעצם מרחב ומקום לתחושות בגוף שעולות מתוך הסיטואציה. אני תכף אתן לכם דוגמה, זה יהיה ברור. אבל אם למשל עולה לכם סיטואציה מהילדות, שהמורה נתנה לכם להרגיש לא מספיק טובות, והתחושה היא קיבוץ בבטן, או מחנק בגרון, אז אנחנו רגע נזהה אותה. מה התחושה? מחנק בגרון, מה הרמה שלה מ-1 עד 10? ממש ניתן לה מרחב ומקום לתחושה של מחנק בגרון או קיבוץ בבטן. יכול להיות שאם זה קרה אתמול בבוקר, איזושהי סיטואציה, אז אני ארגיש את זה ברמה 9, ויכול להיות שאם זה קרה לפני שנים, אז אולי אני ארגיש את זה גם ברמה 5, אבל זה לא מחייב. אוקיי? יכול להיות שגם משהו שקרה לי לפני 20 שנה, אני עדיין הגוף שלי עדיין חווה בתחושה את זה ברמה מאוד גבוהה. אז במקום הזה זה פשוט להיפתח ולהרגיש, לחוש. אז בעצם זה הצד הראשון, והצד השני רגע לבחון, לתת מרחב ומקום לרגשות שעולות בגוף מתוך הסיטואציה, ומה הרמה שלהם מ-1 עד 10, שהכוונה בעצם לאיזה רגשות יש שם, מה באמת יש שם, זה כעס, זה תסכול, אשמה, אולי תחושה של חוסר ערך,
חוסר משמעות. באמת לתת גם לרגשות האלה מקום ומרחב, כאילו הם היו מסאז' נעים בגב, כאילו זה לא היה משהו שממש ממש לא נעים ומכווץ. זה בעצם השלב השלישי. והשלב הרביעי, אנחנו תכף, אתם רואות פה, אנחנו נעשה את זה ביחד, אז אל דאגה, אני אדריך אתכם, אני אנחה אתכם ואנחנו נעשה את זה ביחד. ובעצם השלב הרביעי, אגב, יכול להיות שהם יגיעו גם בסדר אחר, אז איך אומרים, נהיה פתוחות, זה בעצם לראות איזה דימויים מהגוף יוצאים, עולים מתוך הסיטואציה. אם אני מרגישה מחנק בגרון, אז אולי זה איזה צינור שתקוע לי אפור בגרון, או אולי בלוק בבטן, או אולי עיגול בחזה. לפעמים הגוף שלנו ממש ידבר איתנו בתחושות, ברגשות ובדימויים. תזכרו, הגוף שלנו לא דובר עברית, אבל יש לו את השפה שלו, שזה בעצם תחושות, רגשות, ולפעמים גם דימויים שעולים לנו צורה, צבע, טמפרטורה מסוימת. ובעצם השלב החמישי, זה השלב שקצת דיברנו עליו קודם, זה שלב של רגע להיות נוכחות במקום. להיות בו בהקשבה פעילה, להיכנס פנימה לתוכו. זאת אומרת שאם אני מרגישה, עלתה לי סיטואציה מכיתה ג' שבה המורה לאנגלית אמרה לי שאני אף פעם לא אלמד אנגלית ולא אהיה טובה באנגלית, באמת אמיתי מהחיים. והתחושה שעולה לי זה קיבוץ מצד שמאל של הגוף, והרגש הוא תסכול, אז אני ממש רגע נותנת מקום ומרחב לתסכול, כאילו זה היה הדבר הכי נעים שיש לי בגוף, ופשוט נכנסת לתוך הקיבוץ בצד שמאל בבטן ויושבת בו ונותנת לו מרחב ומקום. כאילו הוא היה ילד שאני מחבקת עכשיו. אתם מכירים את זה שלפעמים ילדים הם רק רוצים שנראה אותם, זאת אומרת קורה להם משהו ואז הם בוכים, וכשאנחנו מחבקים אותם הכל ברגע נרגע. מה קרה? מה עשינו בסיטואציה? לא עשינו הרבה, רק פשוט הכלנו אותם. אז בעצם זה הרעיון, להכיל את עצמנו במקום, להרגיש את כל התחושות, הרגשות, ופשוט להכיל אותם ולהדהד אותם. עכשיו אנחנו הולכות עוד כמה דקות לעשות את זה ביחד, ואיזה כיף לנו. הנה השקף שלנו של לעשה את זה ביחד, ובאמת מרגש אותי שאו-טו-טו אני הולכת להנחות אתכם במדיטציה הזאת, בתרגיל הזה. זה יהיה תרגיל שקצר, אני מניחה משהו כמו כ10 דקות, ואיתו אנחנו גם נסיים בעוצמה ובשמחה. בעצם תוך כדי התרגיל, אני הולכת להנחות אתכם. בהתחלה אנחנו נבחר, כמו שאמרנו, סיטואציה כזאת בה הרגשנו חוסר ערך, לא מספיק טובה, לא מספיק שווה, או כל הקטנה כזו או אחרת, ולה אנחנו ניתן מרחב ומקום. ואחר כך אנחנו נבחר סיטואציה שדווקא בה כן הרגשנו עוצמתיות, כן הרגשנו אלופות, כן הרגשנו שלמות בדיוק כמו שאנחנו, וגם לה ניתן מרחב ומקום בגוף. בסדר? עכשיו זה בעצם איזשהו תרגיל אנרגטי שאנחנו עושות ביחד. אז אני מציעה לכם פשוט, תנו לעצמכם מקום ולהרפות לתוך הגוף, ופשוט שחררו את המיינד, את המחשבות על כל מיני דברים, זה ככה, זה היה ככה, זה בסדר, זה הכל בסדר. בסדר? כאילו המטרה שלנו רגע לשחרר את המיינד ולהקשיב לגוף, לרגשות ולתחושות. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שהתרגיל הזה עובד, גם אם אתם תעצמו עיניים ולא תחווה שום דבר, כי התדר הזה עובר דרך המדיטציה שלי, דרך הכל. כמובן שאתם תחוו את זה, אז יכול להיות שתרגישו את זה יותר, אבל התדר הזה עובר אליכם בכל מקרה, וחשוב לי שתדעו את זה. אז רציתי לתת דוגמה. באחד המפגשים שלי עם עצמי, כשהרגשתי את החוסר ערך, שוב מאוד מאוד צף ועולה מתוך המקום הזה של אני לא בעשייה, אני לא מספיק טובה וכו', פגשתי, פשוט עלתה לי סיטואציה מהעבר, שבה אני כילדה רוקדת על הבמה, תמיד אהבתי להופיע, זה היה בערך בגיל 6 או 7, והסיטואציה שעלתה לי באמת הייתה שבסיום ההופעה, שאבא שלי, זה שפגשתי את ההורים שלי, ואמא שלי מיד חיבקה אותי מאוד, שמחה בשמחתי, התרגשה, התלהבה יחד איתי וזה, ואבא שלי הרגשתי שהוא אמר, נחמד, כזה עכשיו
הוא לא אמר נחמד, יכול להיות שהוא אמר משהו אחר, זה היה יפה, זה היה נחמד, אבל לא הרגשתי את ההתלהבות שלו, את ההתרגשות שלו, ובסופו של דבר ממש הרגשתי תחושה, קיבוץ, הרגשתי שאני לא מספיק טובה, הרגשתי שאני לא מספיק בסדר, ובאמת, זאת הייתה סיטואציה שממש ממש ליוותה אותי, עלתה לי כל פעם, כמה פעמים, וכל פעם הרגשתי שאני מרפאה בתוכה, ונותנת מקום בה לעוד חוסר ערך, ולעוד תחושת אני לא מספיק טובה, ולעוד תחושת אני לא שווה כלום, ובעצם במעגליות של הדבר הזה, זאת אומרת כל פעם, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לאט לאט השתחררתי ממנה. והמדהים הוא שלפני כחודש וחצי, חודשיים, משהו כזה, ישבתי עם אבא שלי לשיחה, ושיתפתי אותו. אתם לא מאמינות, שיתפתי אותו במה שעברתי, והוא הקשיב. הוא אפילו התנצל שהוא לא היה איתי אז, כי אולי הוא היה עסוק בדברים אחרים, והבנתי בכלל שזה לא קשור אליי. ובעצם בתוך הסיטואציה שחררתי אותו, הבנתי שזהו, הוא סיים את תפקידו כמקטין, ושחררתי אותו לגמרי, והיום אני כבר לא מרגישה שהוא מקטין אותי, והיום אני לא מרגישה שהוא גורם לי להרגיש חוסר ערך. ולמה אני אומרת את זה? כי באמת העבודה הזאת עם התרגיל הזה שאני מלמדת אתכם עכשיו, שאפשר לחזור עליו גם בבית, לעשות אותו שוב, באמת מאפשרת לנו לשחרר דברים מהעבר, לשחרר אנשים שהגדרנו אותם כגורמים שמקטינים אותנו, ופשוט לחיות בעוצמה שלנו, כי בעצם לכל אחת מאיתנו מגיע לחיות בעוצמה שלה. בעוצמה שלה ולהאיר מהאור שלה, ובאמת רק להביא טוב. אז לפני שאנחנו הולכות ביחד לעבור את התרגיל האנרגטי, את המדיטציה, אני רוצה להודות לכל מי שהצטרפה לכאן היום. שמחתי להיות איתכן, ואני מאחלת לכם שנה נהדרת ומופלאה. עם המון עוצמה וכיף חיים. שיהיה לכם יום מקסים.